אתה קולט אותו? אני עבור, מה, אני לא צריך להיות פה. יאללה, בוא נתחיל. שנייה, שנייה. חמש, ארבע, שלוש, שתיים, ערב טוב לכל הצופים. אני רוצה לפתוח תחילה את ההרצאה שנושאה הוא הרודנות, המקף, הדיקטטורה של בג"ץ, בכמה מילים על המצב שאנחנו נמצאים בו כיום, ואני לא מתכוון לנגיף קורונה, אלא לנגיפות הפוליטית של השמאל לאחר הבחירות ולפניה. ובכן, אנחנו נמצאים בשלוש מערכות בחירות שאחראי העליון לתרחיש המזוויע הזה הוא בגץ, הדיקטטורה של בגץ. כל כך למה? מערכת הבחירות הראשונה ובעקבותיה שתי הבאות באו לעולם בעקבות פסק דין של בגץ, של הדיקטטורים של בגץ, שפסל את חוק טל. מה הנימוק לפסילת חוק טל? הנימוק לפסילה הוא שהוא סותר את העיקרון החוקתי של השוויון. האמירה הזאת היא דוגמה מובהקת למה שמכנה אחד המשפטנים הנחשבים בארצות הברית, שופט גם בית המשפט הפדרלי לערעורים ומרצה באוניברסיטאות בחירות, הוא טוען שהפרשנות הזאת של ברק הוא הממציא שלה היא שוד משפטי. אני מתכוון כמובן לריצ'רד פוזנר. שוד משפטי. מדוע מדובר בשוד משפטי? דרך אגב, גם חתן פרס ישראל למשפט שר המשפטים לשעבר דניאל פרידמן משתמש באותו מינוח כדי להגדיר את הפרשנות המשפטית של ברק שיצר את הדיקטטורה של בגץ. מדוע? עיקרון חוקתי הוא אך ורק תרחיש בו בחוקה או אצלנו באחד מחוקי היסוד, הוא כתוב במפורש. אם תהפכו את כל חוקי היסוד של מדינת ישראל, לא תמצאו שם את המילה שוויון. זהו עיקרון חוקתי במרכאות, מומצא בלי מרכאות, על ידי השופט ברק, וככה באמצעות העניין הזה, כל חוק בעל היבט פוליטי מובהק, שלא מוצא חן בעיני הדיקטטורה של בגץ, נפסל על סמך פרשנות שאינה אלא פיראטיות משפטית. פיראטיות משפטית, שוד משפטי. והנה אנחנו נמצאים היום במצב שבו אנחנו נמצאים אך ורק בגלל הדיקטטורה של בגץ, דוגמה אחת מיני אין ספור לפגיעתה הרעה והאיומה של הדיקטטורה הזאת. אני בהרצאה מתכוון להראות כיצד נוסדה הדיקטטורה של בגץ, להביא כמה דוגמאות ספורות ביותר על קצה קצהו של המזלג כדי להראות את פגיעתה הרעה, ובסוף את ה, איך הייתי אומר, מפת הדרכים לחיסולה של הדיקטטורה של בגץ. ובכן, ראשית צריך לומר שלכאורה מדינת ישראל היא דמוקרטיה לכל דבר ועניין. היו לנו אך לפני פחות מחודש בחירות חופשיות לחלוטין, עם תעמולת בחירות חופשית לחלוטין מצד כל המשתתפים בבחירות. יש בארץ חופש ביטוי שספק אם יש מדינה בעולם שקיים בה חופש ביטוי רחב יותר. בקיצור, מכל היבט שהוא מדינת ישראל לכאורה, ואני מדגיש את המילים לכאורה, היא דמוקרטיה מופתית. אולם זה הכל לכאורה, משום שבפועל במדינת ישראל נוהג משטר ייחודי,
שלא היה אין ולא יהיה כמותו ככל הנראה אי פעם בעולם כולו, והוא משטר של דיקטטורה של שופטים. ליתר דיוק, דיקטטורה של שופטי הרוב בבית המשפט העליון. ומדובר בדיקטטורה משום שכל ההכרעות הקיומיות, הפוליטיות במדינת ישראל, מתקבלות אמנם בשלב ראשון על ידי הכנסת או הממשלה, אבל אלה הם רק המלצות לבגץ, ובגץ, הדיקטטורה של בגץ, עושה ככל העולה על רוחה בשדה הפוליטי, והיא זאת הקובעת בכל דבר קטן כגדול, ובמיוחד בעניינים פוליטיים, של הציבור שהוא בא לידי ביטוי בבחירה לאמון הכנסת. כל דמוקרטיה, המצוות, הם, אפילו הרשות השופטת, האות הגבוהות, לא נבחרות בשום דמוקרטיה, אלא ממונות, שזו הרשות השלטונית, בעלה יותר המצומצמת, ואצלנו, הדיקטטורה בגעת כזיים, ואלה הם. חיסול דוקטרינה של אי השפיטות. בית המשפט עליונה, בל ממונה, קבעה עיקרו של עניינים, ובראש ובראשונה נת שבית המשפט העליון יוכל לפסוק בכל שאלה פוליטית מובהקת ככל שתהיה, על פי, אנחנו נראה, על פי אלו אמות מידה. אבל, החשוב הוא שעיקרון אי השפיטות, שכל כולו יסודו בכך שלא מתערבים בתי המשפט בעניינים פוליטיים מובהקים, במערכת היחסים בתוך הכנסת, בין הכנסת לממשלה, בין הכנסת הממשלה ונשיא המדינה, כולם מוסדות פוליטיים מובהקים, העיקרון הזה נרמס לחלוטין על ידי ברק באמירה קיצונית ביותר, ואני מצטט. כל פעולה ותהה פוליטית או עניין למדיניות ככל שתהה נתפסת בעולם המשפט. הטיעון העניין לא היה עניין משפטי אלא עניין פוליטי מובהק מערבב מין בשאינו מינו. היותו של העניין פוליטי מובהק אינו יכול להסיר מאותו עניין גם את היותו עניין משפטי. הפוליטיות של הפעולה לא שוללת את המשפטיות שלה, והמשפטיות של הפעולה לא שוללת את הפוליטיות שלה. ומכאן חוסל עיקרון יסוד בהפרדת הרשויות, עיקרון דמוקרטי יסודי, שבית המשפט לא פוסק, לא מתערב ולא מכריע בעניינים פוליטיים. ושימו לב, עיקרון אי השפיטות נרמס לחלוטין ונשבר לחלוטין דווקא כדי לאפשר לבית המשפט, כפי שהדברים נאמרים במפורש, לפסוק בכל עניין פוליטי. ובכך להפך לגוף הפוליטי העליון במדינה. אבל עדיין נשאלת השאלה, טוב, בית המשפט יכול לפסוק בכל עניין פוליטי? אבל מי יביא לפניו את העניינים הפוליטיים להכרעה? עדיין צריך מישהו להביא את העניינים הפוליטיים להכרעה. ולכן צריך לבטל דוקטרינה נוספת, משפטית, שמקובלת בכל הדמוקרטיות ובכל שיטות המשפט שפועלות בדמוקרטיה. וזהו עיקרון זכות העמידה. סליחה, מהו עיקרון זכות העמידה? העיקרון הזה אומר שבתי המשפט קיימים כדי לפסוק בסכסוכים שהמשפט מכיר בהם כסכסוך. כשיש צד שהוא נפגע על ידי מעשה פלוני, והפגיעה הזאת מוכרת במשפט כפגיעה. אם אדם או תאגיד או כל גוף אחר לא יכול להראות שהוא עצמו נפגע, כי אז אם הוא מגיש עתירה לבגץ לפסוק בעניין שלא משנה מה הנימוקים לפסוק בו, אבל הוא לא יכול להראות שהוא נפגע, הוא מסולק על הסף
מדלת בית המשפט. לא נותנים לו להיכנס לדלת. הדלת לא נפתחת, משום שהוא לא יכול להראות שנזק ישיר נגרם לו. ועל מנת שבגץ יוכל לדון בכל עניין פוליטי, שכמעט תמיד עותר יחיד לא יכול להראות שנגרם לו נזק, לכן ביטל בגץ גם את עיקרון זכות העמידה. וכך הדברים נאמרים. נושא בעל אופי ציבורי שיש לו נגיעה ישירה לקידומו של שלטון החוק ולהתוויית הקווים המבטיחים את קיומו הלכה למעשה, יידון בבית המשפט גם אם הוא סותר את עיקרון זכות העמידה. ובגץ ממשיך ומחסל סופית את סוגיית זכות העמידה בפסק דין מאוחר יותר, וכך נאמרים הדברים מפי הדיקטטורים של בגץ, ליתר דיוק מייסד הדיקטטורה של בגץ, הדיקטטור אהרון ברק, כאשר העניין המועלה בעתירה אינו ציבורי אחד ומעורר שאלות מובהקות של שלטון החוק ואו בעלות אופי חוקתי ואו נוגעות בזכויות הפרט הבסיסיות מאידך, כי אז ייסוג בפניה עיקרון זכות העמידה. זאת אומרת, גם כאשר אדם לא יכול להצביע על מעשה שלטוני שפגע בו אישית, וכתוצאה מזה נגרם לו נזק שמוכר על ידי המשפט כנזק, עדיין הוא יכול להביא עניין כזה לבית המשפט, ותמיד זה עניינים פוליטיים, ב-99% זה עניינים פוליטיים מובהקים ושנויים במחלוקת ציבורית עזה לרוב, במיוחד אצלנו במדינת ישראל, ובא בגץ ואומר חד משמעית, לא, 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 אני אפתח את הדלת לכל אדם כזה. ועכשיו יש לנו כבר שני יסודות של הדיקטטורה של בגץ. הראשון, הכל שפיט, והשני, כל אדם מהרחוב יכול להביא כל עניין פוליטי לבית המשפט על מנת שהוא ידון בו. ואז נשאלת השאלה הגדולה, על פי איזה אמות מידה משפטיות ידון בגץ בעתירות השונות, שהיום כל אדם יכול להביא בפניו וכולם יכולות להיות בעניינים פוליטיים מובהקים. ובכן, פעם בגץ הטוב שנהנה עד שברק הרס אותו מאמון של 95-98% מהאוכלוסייה במדינת ישראל, פעם בגץ הטוב הזה היה מתערב, ושוב, רק כאשר העותר הוכיח זכות עמידה. אבל גם כשהוכיח זכות עמידה, והעניין לא היה פוליטי, בגץ היה מתערב כאשר הרשות חרגה מסמכות. למשל, למהנדס העיר יש רשות לתת או לא לתת רישיונות לבנייה מכל הסוגים וכל המינים בשטח העיר. והנה, במקום זאת, הוא תיקן תקנות תעבורה. בגץ היה פוסל אותם על הסף. למהנדס העיר אין סמכות חוקית להתקין תקנות תעבורה, ואם הוא יתקין אותם, הם תיפסלנה, חד וחלק. וזה בסדר גמור. כל בגץ בכל מדינה דמוקרטית בעולם מבטל מעשה שלטוני שנעשה בחריגה מסמכות. הוא הדין גם לגבי מטרה זרה, שזה מאוד דומה ומאוד חופה, ולא ניכנס כרגע להבדלים הדקים בין השניים. גם מעשה שלטוני שנעשה מתוך מטרה זרה לסמכויות שניתנו לאותו גוף שלטוני, ייפסל. כמו כן, בגץ היה פוסל, ובצדק, כל מעשה שלטוני שהיה בו משום אפליה. דוגמה, למשל, אם האוצר היה מטיל מס עודף
על קבוצת אוכלוסייה, נניח של ג'ינג'ים. המעשה הזה היה נפסל לחלוטין על המקום, משום שיש בו אפליה בלתי מוצדקת ובלתי עניינית לחלוטין. אין שום סיבה בעולם שג'ינג'ים ישלמו יותר מיסים מאשר אלה שאינם ג'ינג'ים. ואם היה מעשה כזה, אז בהחלט בגץ היה פוסל אותו. והעניין האחרון שבגץ היה מתערב ופוסל מעשה שלטוני, זה כללי הצדק הטבעי. מה הם כללי הצדק הטבעי? זכות השימוע. לאדם יש רישיון להפעיל קיוסק. בא פתאום ראש העיר בוקר אחד ומחליט, לא, לא, מכאן ואילך אני שולל לך את הרישיון. לא יכול לעשות את זה ראש העיר. הוא צריך לזמן לשימוע. על מנת שהשימוע יהיה ראוי לשמוע, הוא צריך לומר לבעל הקיוסק מדוע הוא רוצה לשלול ממנו את הרישיון להמשיך ולהפעיל את הקיוסק. והוא צריך לאפשר לבעל הקיוסק לטעון טיעונים נגד, להביא ראיות לסתור. אם כל אלו לא מתקיימים ועדיין ראש העיר פוסל את הרישיון, יבוא בגץ ויבטל את הפסילה. מצוין, מצוין, ככה ראו, בשביל זה יש בגץ. אבל אם ארבעת האמות מידה הללו, גם כשמבטלים את זכות העמידה, גם כשהכל שפיט, עדיין יכולת ההתערבות של בגץ תהיה מאוד מאוד מצומצמת. ולכן בא ברק והמציא את עיקרון הסבירות, שהוא אמצעי שבאמצעותו בית המשפט העליון מדי יום כמעט עושה שמות ביכולת של הממשלה הנבחרת של מדינת ישראל, או של ראש עירייה נבחר ברשות מקומית, לשלוט על פי הסמכויות החוקיות שיש לו לשלוט. וכך אומר בגץ. השאלה היא אם כן, אם עובד ציבור סביר, הנתון במצבו של עובד הציבור שקיבל החלטה פלונית, היה עשוי לקבל בנסיבות העניין אותה החלטה. בית המשפט אינו צריך לשאול את עצמו מה הוא היה מחליט בנסיבות העניין. על בית המשפט לשאול את עצמו מה היה עובד ציבור סביר מחליט בנסיבות העניין. עכשיו, הדברים האלה הם גניבת דעת, הם בדיוק הדוגמה של פיראטיות משפטית, של רודנות פרשנית, של שוד משפטי באמצעות פרשנות. כי מה זה ההטעיה הזאת? מה זה הזריעת חול בעיניים הזאת? אנחנו לא קובעים מה אנחנו היינו עושים, אנחנו קובעים מה הפקיד הסביר היה עושה. אבל מי קובע מה הפקיד הסביר היה עושה? הדיקטטורים של בגץ. הם מחליטים מה הפקיד הסביר היה עושה. כלומר, הם המחליטים, לא הפקיד הסביר, הם המחליטים. וברגע שהם מחליטים מה הפקיד הסביר צריך לעשות, אם אותו מעשה שלטוני לא מתאים למה שהם קבעו שהפקיד הסביר צריך לעשות, הם פוסלים את המעשה. אני אתן לכם דוגמה קיצונית, נוראה ואיומה, כיצד העיקרון הנוראי הזה מיושם. כמו שאתם זוכרים ויודעים, מיד בתחילת מלחמת אוסלו, שהיא תוצאה של פשע אוסלו, נחטפו שלושה חיילי צהל על ידי החיזבאללה בגבול הצפון. החיזבאללה לא רצה בשום פנים ואופן לשחרר כל פרט, לרבות השאלה אם הם בכלל חיים או לא. ואז החליט שר הביטחון כדלקמן, ואני קורא את זה מתוך הבגץ. ביום 7-10-2000 נחטפו שלושה חיילי צהל על ידי החיזבאללה, כן נחטף אלוף משנה מיל אלחנן טננבאום בסמוך לאותו מועד. ארגון החיזבאללה מסרב להעביר לישראל מידע כלשהו אודות החטופים, שלומם ובריאותם. הוא גם מסרב לאפשר לצלב האדום לבקר אצלם.
לא יהיה זה סביר על רקע זה, שימו לב איך שר הביטחון כבר מתנסח בשפה שבגץ כפה עליו. לא יהיה זה סביר. על רקע זה, לאפשר לצלב האדום לקיים ביקורים אצל עובד ודירני, כי למדינת ישראל יש אינטרס עליון וחובה עליונה לעשות כל מאמץ לקבל מידע על שלומם ובריאותם של החטופים. עובד ודירני זה שני מרצחים של החיזבאללה שמדינת ישראל תפסה אותם. ואז בא ברק, הדיקטטור הגדול, ואומר כך, בסופו של יום, השאלה האמיתית הניצבת בפנינו היא סבירות ההחלטה. ומהי הסבירות בהקשר לפרופסור אהרון ברק? מדינת ישראל אינה מדינת חוק. מדינת ישראל היא דמוקרטיה המכבדת זכויות אדם, והשוקלת שיקולים בכובד ראש הומניטריים, שהם הומניטריים. שוקלים אנו שיקולים אלה משום שהחמלה וההומניות תבועה באופיינו כמדינה יהודית ודמוקרטית. שוקלים אנו שיקולים אלה שכן יקר בעינינו כבודו של כל אדם, גם אם הוא נמנע על אויבינו. ומאחר ושר הביטחון לא שקל את השיקולים הללו, אז ההחלטה שלו לא לאפשר לאנשי הצלב האדום לבקר אצל צמד המרצחים הללו, אפילו שהצלב האדום כמובן לא מאפשר, סליחה, שחיזבאללה לא מאפשר לאנשי הצלב האדום לבקר את השבויים שלנו, זה לא סביר בעיני ברק. ולכן הוא פסל וכפה על הממשלה לאפשר את הביקור הזה של אנשי הצלב האדום. זוהי הדיקטטורה האפלה של בגץ בשיא הרוע והרשעות שלה. אבל הכל, כפי שאתם רואים, האמצעי הוא הסבירות. ודרך אגב, זה דוגמה קלאסית. המרחם על האכזרים, סופו שמתאכזר על הרחמנים. הבגץ הזה שמרחם על צמד המרצחים עובד ודירני, מתאכזר ועוצר ישראלים לתקופות של שנים לפני שהם הורשעו בדין. והם כולם רחמנים, בני רחמנים, ביחס לצמד המרצחים עובד ודירני. עכשיו, אין אף פסק דין, אני אומר לכם, מהיכרות אישית של ברק בדיני נפשות של יהודים ישראלים, ואפילו לא ערבים ישראלים, אלא אם כן מחבלים אולי, ששם יש השתפכות כזאת על החובה ליישם כל הזמן את החמלה וההומניות. וזוהי דוגמה אחת מהבודדות שאני מביא בהרצאה הזאת לפגיעה הרעה והאיומה של בגץ באמצעות אותו כלי בלתי נסבל לחלוטין שנקרא סבירות. עכשיו תראו גם איך בגץ נכנס, הדיקטטורים של בגץ נכנסים ישר עמוק לתוך העניינים הפוליטיים הכי מובהקים שקיימים. ואני מדבר על פסק דין הגירוש. התוכניות המדיניות, הלאומיות והביטחוניות עליהן מבוססת תוכנית ההתנתקות הן כבדות משקל. הן נועדו להגשים צורך חברתי חיוני ומהותי שיש בו אם אומנם יתממש כדי להצדיק פגיעה בזכויות האדם של הישראלים המפונים. המפונים, לא המגורשים. אכן, השגת שלום, ביטחון, הכרה בינלאומית, שיפור המציאות הדמוגרפית וכיוצא באלה הישגים שמונחים ביסוד תכליתו של חוק יישום ההתנתקות היא ביסוד הקיום הלאומי. ולכן בגץ אומר שמאחר ואני חושב שאכן ההתנתקות תביא לנו שלום ותביא לנו ביטחון ותביא לנו הכרה בינלאומית ותביא שיפור המציאות הדמוגרפית, הכל דברים שהתרסקו לחלוטין על ידי המציאות, התרסקו לחלוטין. במקום שלום וביטחון מאז עפו עשרות אלפי רקטות
מרצועת עזה לעבר מדינת ישראל. עשרות אלפי רקטות, ומרצחי החמאס השתלטו על השלטון בעזה. זה השלום, ביטחון, הכרה בינלאומית וכולי שזה הביא. והם חושבים שזה מביא, אז לכן צריך לגרש יהודים. אבל אין אף בית משפט בעולם שהיה פוסק ככה בכלל, שהיה דן בזה. ומכאן כמובן יש התערבות בעבודת הכנסת. זה התחיל כמובן מצעד מאוד מינורי. פסלו את הרחקתו לשישה חודשים של חבר הכנסת פלטו שרון מהכנסת, בטענה שהדיון לא התנהל כראוי, ולכן ביטלו את מסקנת הדיון שהיא השעייתו למשך שישה חודשים. תוך כדי כך משלמים מס שפתיים מובהק לעיקרון שלא מתערבים בעבודת בית הנבחרים. וכך הם אומרים בפסק הדין, סדרי עבודתו של בית הנבחרים הם עניין פנימי שלו, השייך מבחינת הפרדת הרשויות לרשות המחוקקת עצמה, אשר בידה גם כלים לבדיקה עצמית. וכן מוסיף בית המשפט ואומר, החלטותיה של הכנסת בכל הנוגע ליחסי הגומלין שבינה לבין הממשלה טעונים לרוב מטען פוליטי כבד, אשר מן הראוי כי הרשות השופטת תמשוך ידיה ממנו. אבל מיד לאחר מכן באים ואומרים שכאשר הפגיעה היא במרקם החיים הפרלמנטריים, בערכים המהותיים של משטרנו החוקתי, אז כן נתערב בעבודת הכנסת. ולכן בגץ מאז קבע לכנסת באיזה תנאים כן ומתי היא יכולה לדון בהצעת אמון בממשלה. אין אף בית משפט בשום מדינה דמוקרטית שאי פעם דן בדבר כזה. ומתי, איזה חוקים ואיזה דיונים אפשר או אי אפשר לקיים בפגרה וכיוצא באלה. למעשה יושב ראש הכנסת היום זה הדיקטטורה של בגץ. יושב ראש הכנסת לא, אינו יותר הבעל הבית, אפילו שעל פי חוק הוא כן, של מה שמתרחש בכנסת. יושב ראש על יש לכנסת, וזה הדיקטטורה של בגץ. אומרת דרך אגב פרופסור גביזון, שהיא המבקרת הכי מובהקת באקדמיה של הדיקטטורה של בגץ, ולכן ברק, כדיקטטור מובהק, אמר שהוא מתנגד בתוקף שהיא תיכנס לבית המשפט העליון. למה? הוא נימק את זה בעברית מתייבנת. יש לה אג'נדה, ככה הוא אמר, ולברק אין אג'נדה. הבעיה היא שלה יש אג'נדה שסותרת את האג'נדה של ברק, ודיקטטורים לא אוהבים אג'נדות שעומדות בניגוד לאג'נדה שלהם. לכן רות גביזון לא הגיע לבית המשפט העליון, כי הדיקטטור ברק הטיל וטו על כך שהיא תכהן כשופטת בבית המשפט העליון. אבל היא אומרת ככה, דומה של ההתערבות של בגץ בתחום זה של הפעילות של הכנסת, אין אך ורע בכל שיטות הממשל הדמוקרטי המוכרות לנו, והיא מעוררת שאלות נכבדות. עכשיו, לכאורה, יש לנו כבר דיקטטורה מושלמת, כמעט מושלמת. בגץ יכול לדון בכל עניין, כל אדם יכול להביא כל עניין בפני בגץ, ובגץ, על סמך אי סבירות המעשה, בעיניו, כשהוא בכובע של הפקיד הסביר, יפסול כל מעשה שלטוני, בלי יוצא מן הכלל. מושלם, לא צריך יותר. לא, עם האוכל בא התיאבון. בכל זאת, בגץ חושש שלפעמים יהיו חוקים כל כך ברורים, כל כך חד משמעיים, שלא יאפשרו לו לבצע פסילות של מעשים שלטוניים חוקיים לחלוטין מכוח עיקרון הסבירות. ולכן באה המהפכה החוקתית.
וכך בגץ מגדיר את המהפכה החוקתית שבועות ספורים לאחר חקיקת שני חוקי היסוד, חוק יסוד כבוד האדם וחירותו וחוק יסוד חופש ההתאגדות. כך הוא אומר, ואני מצטט. המהפכה החוקתית התחוללה בכנסת במרץ 1992. הכנסת העניקה למדינת ישראל מגילת זכויות אדם חוקתית. מהפכה חוקתית זו היא פרי התפתחות רבת שנים ותהליך חוקתי רב ממדים. לא היה ולא נברא. לא היה שום תהליך חוקתי. תהליך חוקתי זה חקיקה של חוקי יסוד. לא היה שום תהליך חוקתי רב ממדים ורב שנים של הקניית זכויות יסוד למדינת ישראל. לא היה ולא נברא. אין אף חוק יסוד שמקנה למעשה זכויות במדינת ישראל, למעט חוק יסוד הכנסת שמקנה את זכות ההצבעה לכל אדם, לכל אזרח, בלי יוצא מן הכלל במדינת ישראל. זה הזכות היחידה שכל חוקי היסוד ביחד מקנים במדינת ישראל, עד לחקיקת חוק יסוד כבוד האדם וחירותו, וחוק יסוד חופש ההתאגדות. עכשיו ברק ממשיך ואומר, מסביר, מה התוכן של המהפכה החוקתית. המושג כבוד האדם וחירותו צריך לקבל את משמעותו המלאה. יש ליתן לו אותו תוכן אשר ערכיה של מדינת ישראל היהודית והדמוקרטית מעניקים סוגריים אובייקטיבית למושג כבוד האדם וחירותו. מהותו תיקבע על פי תפיסת היסוד של מי? הציבור הנאור בישראל, שזה מכבסת מילים למילה שמאל קיצוני, ועל כן יש לכלול במסגרת כבוד האדם וחירותו את השוויון, את חופש הביטוי, את חופש האמונה והדת, חופש היצירה, חופש האספה וחופש ההתאגדות. כל אלה הם ביטוי לכבוד האדם וחירותו במדינה יהודית ודמוקרטית. עכשיו תראו, זה השוד המשפטי בהתגלמותו המובהקת ביותר בכל תולדות מדינת ישראל. תראו, אם אתם תקראו את חוק יסוד כבוד האדם וחירותו 1,000 פעמים, לא תמצאו שם זכר, אבל ממש זכר, לאף אחד מאותם עקרונות יסוד חוקתיים שברק כותב אותם לתוך החוק והם אינם. אין חופש ביטוי בחוק יסוד כבוד האדם וחירותו, אין שם חופש האמונה, אין שם חופש הדת, אין שם חופש היצירה, אין שם חופש האספה, אין שם חופש ההתאגדות. אין זכר, כלום. יש סדרה שלמה של זכויות ספציפיות. למשל, הזכות לחירות. הזכות שלא יעשה חיפוש בכליך, ועוד זכויות מהסוג הזה, אבל אין שם זכר לאף אחד מאותם זכויות שברק כותב לצורך החוק. ואם אתם זוכרים מה אמרתי בתחילת דבריי על המצב הנוכחי, אנחנו נמצאים במשבר הפוליטי הכי עמוק בכל תולדות מדינת ישראל, כי על יסוד אותו שוויון שאין לו זכר בחוק, זכר, ברק בא ואומר שחוק טל הוא בניגוד לעיקרון החוקתי המומצא על ידו, שאין לו זכר בשום חוק יסוד של שוויון. ולכן הלכנו 3 פעמים לבחירות, ואולי נלך 4 ואולי 8. בגלל שוד משפטי. שוד משפטי, אין להגדיר את זה בדרך אחרת. זהו שוד משפטי מובהק. ואומרת על כך הגברת גביזון את הדברים הבאים. פרופסור רות גביזון, קלת פרס ישראל למשפט. אין תקדים בעולם למצב שבו בית משפט מכריז על מעמד על לחוקי יסוד ונותן לעצמו סמכות של ביקורת שיפוטית על חקיקת הכנסת ללא קיומו של מסמך חוקתי שלם וללא הוראה מפורשת. עכשיו שימו לב, בחוק יסוד כבוד האדם וחירותו אין זכר לסמכות של בית המשפט העליון לפסול חוק. גם אם הוא סותר את העקרונות החוקתיים שהוא ממציא. אין זכר.
וגם לא את העקרונות החוקתיים שקיימים מפורש בחוק, כמו הזכות לחירות. זוהי זכות חוקתית, מוכרת, כתובה במפורש. והיא ממשיכה ואומרת, אינני סבורה כי ניתן יהיה להצדיק לאורך זמן את המצב שבו קבוצה הומוגנית למדי מפעילה קני מידה מרחיבים את גבולות המשפט והשפיטות ומגיעה לפתרונות אובייקטיביים במרכאות הנגזרים מתפיסת עולמה וערכיה הייחודיים. ועוד היא מוסיפה ואומרת, בגץ הנוקט עמדות חילוניות ליברליות, והיא חילונית וליברלית, אבל ישרה, בנושאים שנויים במחלוקת, או אשם את שיקול דעתו במקום שיקול דעתן של הרשויות המוסמכות, זוכה לתמיכה מי ששמח בתוצאות החלטותיו, ולהתנגדות של מי שנפגע מהם. ומה יקרה אז? הכרעות על האופי הציבורי של החיים בישראל, שלא תהיינה מקובלות על חלקים ניכרים בציבור, תבנה בהכרח ולא בלי הצדקה לאובדן הלגיטימיות של בגץ בחברה. וזה המצב שאנחנו עומדים בו היום. היום בקושי שליש מאזרחי המדינה יש להם אמון בבגץ, וכמו שאומרת פרופסור רות גביזון, בגץ הרוויח, הדיקטטורים של בגץ הרוויחו את זה ביושר. הם הביאו למצב הזה עם פסילה של 20 חוקים, עם פסילה של אלפי החלטות שלטוניות גדולות כקטנות מכוח העיקרון העקרונות המומצאים והזכות הבלתי קיימת לפסול חוקים. זה המצב. ולכן בגלל שאין הפקרות משפטית כזאת על פני כל כדור הארץ, אומר גדול המשפטנים בדור האחרון בארצות הברית, השופט אנטונין סקליה, שנפטר לפני כ5 שנים ונחשב במפורש כהמשפטן המוביל והמבריק בארצות הברית בדור האחרון, שימו לב מה הוא אומר על בית המשפט העליון. כן. אני קורא פסיקות של בית המשפט העליון בישראל כשאני רוצה להיות ממש בהלם. כשאני רוצה להיווכח שבית המשפט שלי לא כזה גרוע אחרי הכל. זה פשוט אמירה חדה ונכונה מעין כמותה מאחד מגדולי המשפטנים בכלל בעולם המערבי בדור האחרון. וכאן יש לנו באמת כבר מבנה מושלם. אבל כמו שאמרתי, עם האוכל בא התיאבון. נכון, הם יכולים לפסול כל חוק חדש שסותר עקרונות חוקתיים שלא קיימים, והם המציאו אותם, הדיקטטורים של בגץ. הם יכולים לעשות את זה. אבל עדיין יש חוקים לא חדשים, חוקים שחוקקו לפני חוק יסוד כבוד האדם וחירותו, ובחוק הזה כתוב במפורש שבחוקים האלה אסור לגעת. אסור לגעת. ולכן המציאו את עיקרון הפרשנות התכליתית. כלומר, לא עוד לשון החוק כמוצא יחיד ובלעדי לפירוש חוק. לא. מהי כוונת המחוקק? ואת כוונת המחוקק, לא המחוקק קובע, כי החוק כבר יצא משליטתו. ולא מזמינים את חברי הכנסת לשאול אותם למה הם התכוונו כשהם חוקקו את חוק פלוני ואלמוני, מה עוד? ששני אנשים יכולים להצביע בעד אותו חוק, אבל מנימוקים שונים לחלוטין ומכוונות שונות לחלוטין. לכן כוונת המחוקק אין בכלל דבר כזה. את כוונת המחוקק אפשר ללמוד, וכך לומדים אותו בכל מקום בעולם. מלשון החוק. שום דבר אחר לא. רק מלשון החוק. ועל מנת שזה לא יהיה כך, בעיקרון הפרשנות התכליתית,
אנחנו לא נתחשב בלשון החוק. אנחנו נחליט למה התכוון המחוקק, ובהתאם לזה אנחנו נפרש את החוק. לא בהכרח במה שכתוב בו, אלא על פי כוונת המחוקק, שרק אנחנו נקבע מהי. שוב, הפקרות שאין כמותה, משפטית, שוד משפטי. עכשיו, תראו, כל דיקטטור, אפל ככל שיהיה, רוצה בכל זאת תעודת כשרות ציבורית לדיקטטורה שלו. ולכן, ברק סבור שהשופטים של בית המשפט העליון הם סוג של אנשים עליונים, עליונים מעל כולנו, ולכן הם ראויים מוסרית להיות הדיקטטורים שלנו. וכך ברק מנסח את העניין. כשופטים איננו פועלים על פי השקפותינו הפוליטיות. הערה, כמה אנשים במדינה היום מאמינים לאמירה הזאת? הוא ממשיך ואומר, כוכב הצפון המדריך אותנו הוא המשפט. נאמנותנו למשפט היא התשובה לכל טיעון של פוליטיזציה. מכוחה של נאמנות זו נעמוד גם במבחן משפט הציבור. במבחן הציבור כישלון מוחלט. הציבור איבד לחלוטין את אמונו בבית המשפט העליון, במיוחד כשהוא יושב כדיקטטור של בגץ. והוא מוסיף ואומר, חינוכנו המשפטי, ניסיוננו השיפוטי ונאמנותנו למשפט מאפשרים לנו לדון ביישוב הדעת, גם כאשר הרגשות סביבנו סוערים. אנו מונחים על ידי עקרונות וערכי יסוד, ולא על ידי רוחות השעה החולפות. אבל באותו פסק דין יושב שופט שלא חושב את עצמו לסוג של אדם עליון. וזה מה שהוא עונה לברק בחוות הדעת שהוא כתב באותו פסק דין. אני מקנה בחברי שזכה לכך כפי שהוא מעיד על עצמו. שימו לב לניסוח. השופט אילון לא מכיר בזה שלברק באמת יש את התכונות שהוא מייחס לעצמו. הוא אומר, התכונות הללו הן תכונות שהוא מעיד על עצמו שיש לו. אני לא קובע שיש לו אותם, הוא אומר שיש לו אותם. אך מה אעשה ואני, הדל באלפי ישראל, אינני חצוב בסלע, ובמקצת חשוף אני על כורחי גם לרגשות, ולכוחות השעה הפוליטיים, ועם כל רצוני ומאמציי חש אני בהן במידה זו או אחרת, גם ביושבי בדין. שימו לב, אין מדובר באנשים שכולם אנשים עליונים, שרק המצפון המשפטי המעוות שלהם, והראיתי כמה הוא מעוות, הוא קנה המידה שלהם. לא, בא שופט באותו בית משפט ואומר, לא, אני לא כזה. אני לא יכול להעיד על עצמי שאני כזה. אני הדל באלפי מנשה. אני כלום. אני לא כזה. שוב, שימו לב, יש כאן ניסיון ליצור תעודת כשרות מוסרית לדיקטטורה. אנחנו אנשים עליונים. אנחנו לא כמו כולכם, אפסים שכמותכם, עלובי חיים שכמותכם, שאתם מגבשים את הדעה שלכם על פי הדעות הפוליטיות. לא, אנחנו לא כאלה, אנחנו מעל זה. ולכן אנחנו הם אלה שראויים להחליט בכל ההחלטות הפוליטיות. עכשיו, על כך אומרת השופטת, פרופסור גביזון, את הדבר הבא. מצב שבו הרשות השופטת שומרת על השומרים, אינה מבוקרת בעצמה, אך מעבירה תחת שבט ביקורתה את כל ההחלטות של הרשויות האחרות, אינו נשמע כביטוי משכנע לרעיון של מערכת מורכבת של איזונים ובלמים. איפה אין איזונים ובלמים? בדיקטטורה. הדיקטטור קובע הכל, בגץ קובע הכל. אני, לפני שאני מסיים בדברים שכתב לפני למעלה מ-50 שנה,
דברי הזרה, ממש נבואה, מי שהיה לימים נשיא בית המשפט העליון, השופט משה לנדוי, לפני שאני מסיים בדבריו, אני רוצה להביא לכם שתי דוגמאות מפגיעתו הרעה של בגץ בעניינים, בעניין גדול כבעניין קטן. הג'ינג'י מהתנועה להרס השלטון עתר לבגץ נגד העובדה שנתניהו בזמן מסוים החזיק בארבעה תיקים, לרבות בתיק החוץ. והוא אמר, זה לא סביר, ככה פשוט, זה לא סביר שראש ממשלה יחזיק בארבעה תיקים, לרבות תיק החוץ. מה בגץ קבע? זה באמת לא סביר. ואילץ את נתניהו להתפטר מתפקיד של שני שרים שהוא החזיק, לרבות שר החוץ. ומאז ישראל כץ שר החוץ במדינת ישראל. כלומר, בפועל מי שמינה את ישראל כץ לשר החוץ, זה בגץ. מי שאמר, הרי אין בחוק יסוד הממשלה שום הגבלה, לא על ראש ממשלה ולא על שר בכמה משרדים הוא יחזיק. אין. אין הגבלה. בממשלת הליכוד הראשונה, שקמה אחרי המהפך הקדוש, החזיק יורם ארידור בחמישה תיקים. אף אחד לא העלה על דעתו, אני מדבר על שנת 77. אז בגץ היה שפוי לחלוטין, ידע את מקומו. וגם היה בכל הכוח ובכל התוקף העיקרון של זכות העמידה. וגם העיקרון של אי-שפיטות. ולכן איש לא העלה על דעתו לעתור לבגץ, כדי שבגץ יגיד ליורם ארידור, מה שאתה עושה זה לא סביר, ולכן תחזיר ארבעה משרדים. מה זה אתה מנהל חמישה משרדים בו זמנית? זה ההבדל. זה ההבדל בין מי ששולט מכוח זה שהוא נבחר על ידי הציבור, והציבור הוא הריבון, לבין דיקטטורה אפלה של רוב מבין 15 איש. הם קובעים עכשיו כמה משרדים יכול להחזיק כל שר. לא ראש הממשלה, לא חוק יסוד הממשלה, הדיקטטורים של בגץ. זה בעניין גדול, ענק. עכשיו בואו תראו עניין קטן, זהיר, גם שם יש להם מה להגיד. כחלון הוציא תקנה, שהטבק בתבזורת, המס עליו יהיה בערך רבע מהמס על הטבק של סיגריות מוכנות. עותרים לבגץ, עותרים לבגץ. עכשיו תראו, כי שוב, אני, כל מה שאמרתי בפניכם עד עכשיו, זה הכל על קצה קצהו של המזלג של תיאור הרודנות המשפטית הזאת חסרת המעצורים. כי באותו בגץ, מכוח קביעה אחרת, קודמת של הדיקטטורה של בגץ, שר האוצר לא יכול בכלל לייצג את עצמו. לא יכול, אין לו ייצוג משפטי. למה? משום שהיועץ המשפטי מסכים עם העתירה. אז כחלון לא יכול היה להיות בכלל מיוצג שם. עכשיו, אין דבר כזה. זה זכות יסוד לצד, להליך משפטי, הרי רוצים להוציא צו נגדו, והוא לא מופיע שם. עיוות משפטי שלא קיים בשום מקום בעולם, אין דבר כזה. ובכן ככה, אז הבגץ מתנהל בכלל בלי נוכחותו של אדון כחלון, הוא לא מיוצג. ומה בגץ קובע? מכוח העיקרון של השוויון, אין הצדקה שיהיה מס בלתי שווה על סוג אחד של טבק ביחס לסוג אחר של טבק. איזה עיקרון של שוויון? איפה יש עיקרון חוקתי של שוויון? שיכול לפסול חוק או שיכול לפסול החלטה מפורשת בסמכות. על פי חוקי המיסים של מדינת ישראל, הסמכות לקבוע את גובה המס היא בידי שר האוצר. לא בידי אף אחד אחר. בא בית המשפט העליון ואומר, לא, הסמכות היא אצלי. אני אקבע. איך אני אקבע?
אם שר האוצר מטיל על שני סוגי טבק, מה שונה? זה נוגד את עיקרון השוויון שאני בגץ המצאתי, אני הדיקטטור הבגץ המצאתי, ולכן אני פוסל את זה. אז תראו, מי כמה תיקים יכול להחזיק שר לרבות ראש ממשלה, עד גובה המס על הטבק. הכל בגץ מחליט, לא הממשלה, לא הכנסת, שום דבר. דיקטטורה מובהקת. חסרת מעצורים, שפגיעתה איומה ונוראה, ואנחנו מרגישים את זה כל יום. עכשיו, תראו, לפני למעלה מ-50 שנה, מזהיר מפני אותה רודנות משפטית, מפני אותו שוד משפטי, באמצעות פרשנות שאינה אלא שוד משפטי, הנשיא לימים של בית המשפט העליון, השופט משה לנדוי. ואומר כך, בפסק דין, ומכיוון שטרם הוסקה הסכמה כללית, אף לא ברובו המכריע של ציבורנו בשאלות הפוליטיות הנוקבות, יכול שופר במרכאות להשמיע רק דיסוננסים, והתוצאה האגומה היא שבית המשפט כאילו נוטש את מקומו הראוי לו, מעל המחלוקות המפלגות את הציבור, ושופטיו יורדים בעצמם אל תוך הזירה. וכמו שאמר חברי הנכבד ממלא מקום הנשיא בפסק דין אחר, בית המשפט הופך לבית שופטים הנעשים בעלי פלוקתה במחלוקת הציבורית. ולכן אומר לנדוי, דעתי שעלינו להימנע בכל כוחנו מלהיגרר אל דרך זו. ודאי, לכל אחד מאיתנו השקפתו האישית בעניינים העומדים ברומו של עולמנו. אולם אל יחשב שופט הכובש את נבואתו בשבטו על כס המשפט כמתחמק מהכרעה. לפי מיטב הכרתי חובתנו היא זאת לנהוג התאפקות בכגון אלה. והדברים הללו הם ממש נבואיים. והדיקטטורים של בגץ לא מגלים שום התאפקות. להפך. הם כל הזמן נוקסים ונוקסים ואוכלים ושותים ללא הרף והורסים לחלוטין את היכולת של הממשלה למשול ושל הכנסת לחוקק חוקים. הרסו לחלוטין את העניין הזה, מאלף עד תף, וגם מהיכולת של הכנסת להתנהל על פי הבנתה. תראו, בין המפגעים זה מכאן מה שנקרא הפרשנות התכליתית. סעיף 7א אוסר על רשימה להתמודד בבחירות לכנסת אם היא כופרת ביהדותה של מדינת ישראל. המצע של המשותפת הארורה האנטישמית באופן הכי גלוי, הכי ברור, אומר שיש לבטל את מדינת ישראל כמדינה יהודית, כמדינת הלאום של העם היהודי. לבטל את זה ולעשות אותה למדינה לא יהודית, מדינת כל אזרחיה, בסתירה מוחלטת לחוק יסוד. אבל בגץ רומס את זה באמצעות פרשנות תכליתית. ואני לא אכנס כרגע לפרטי הפרטים של הפרשנות הזאת. מה עושים? מה עושים? מה שטוב בדיקטטורה הזאת, שאפשר בקלות למגר אותה ולהעביר אותה מהעולם. צריך לזה 61 אצבעות בכנסת, שיחוקקו את חוק יסוד הפרדת הרשויות, סמכויות, מערכת המשפט, במשפט הציבורי. והחוק הזה יעקר את חמשת היסודות של הדיקטטורה של בגץ. יחזיר את זכות העמידה, יחזיר את עיקרון אי השביטות, יבטל החלוטין את היכולת של בגץ לפסול מעשה שלטוני כלשהו שהוא חוקי, שהוא בסמכות, אבל הוא לא סביר בעיני השופטים המכובדים. יבטל את הסמכות של בגץ לפסול חוק כלשהו של הכנסת, למעט חוק משוריין, חוק יסוד משוריין. למשל, סעיף בחוק יסוד הכנסת קובע שהכנסת יכולה להאריך את כהונתה
רק ברוב של 80 חברי כנסת. אם הכנסת תאריך את כהונתה ברוב של 77, בהחלט בגץ רשאי וחייב לפסול את המעשה הזה ולהורות על פיזור הכנסת. למה? כי פה יש באופן אמירה חד משמעית. 80 חברי כנסת, רק הם יכולים להאריך. האריכו פחות, לא חוקי. לא תופס. בניגוד לחוק. בגץ תמיד מוסמך לפסול מעשה שהוא בניגוד לחוק. חד וחלק. אבל כל מקרה אחר, כשמדובר בחוקים לא משוריינים, כמו כל חוקי היסוד שלנו, ובאף אחד מהם אין הסמכה מפורשת לפסול חוק, צריך לבטל את הסמכות של בגץ לפסול חוק באותו סייג שדיברתי עליו. וצריך לבטל את היכולת של בגץ לפרש חוקים על פי התכלית שלהם, אך ורק על פי לשון החוק. זה קל, זה פשוט. הצעת חוק שלי כזאת מונחת בפני כל מקבלי ההחלטות הרלוונטיים במחנה הלאומי, ונקווה שעוד בכנסת הזאת אנחנו נזכה לכך שיורמו 61 אצבעות בעד חוק כזה שיגאל אותנו מהדיקטטורה האיומה והנוראה של בג"ץ. תודה לכם.